רוצים לעבוד בפרסום, למרות שאתם כבר עובדים בפרסום, אז הגעתם למקום הנכון. אני גורי אלפי ואני אלמד אתכם איך להיות פרסומאים בכמה שיעורים פשוטים. למה פשוטים? כי אני לא יודע איך לתחכם אותם. זה נורא בייסיק, כל מה שאני הולך להעביר לכם. בואו נתחיל. אפשר כשאני אומר בואו נתחיל, אני אעשה ככה ויהיה לי כמו צמיד כזה של הפאוור רנג'רס, וזה כאילו ייתן לי את חליפת הכוח שלי? כן. בואו נתחיל! היום נדבר על פרזנטורים בפרסום. איך משדכים בין מוצר לכוכב? אז את בעצם כלור. אני כל כך גרוע בדייטים ראשונים. חושבת שנשכב. שיט. אני לא מאמין שאמרתי את זה. מתנצל, אני מתנצל. פאק, את משלמת על הארוחה. אופנו בנק, שהפך לפרזנטור של חברת ביטוח. זה נראה לך דבר תקין? פרזנטור? זה דבר נורא מסוכן, אני אומרת את זה עכשיו בשיא הכנות. פרזנטור זה דבר מאוד מסוכן, משום שאתה לוקח ושם את המלביש את החברה על דמות של בן אדם, שפתאום תפסו אותו עם סמים, ופתאום תפסו לו נורא, נורא. או עם ילד עם סמים, מזרחי. אני חושבת שזה מסוכן. יגאל עמיר, מה הוא היה יכול לפרסם? איזה מותג? אקדחים. אקדחים. פרזנטור. אומרים שזה קשה להתאים פרזנטור למותג, ואני אומר שטויות. אתה תראה לי מוצרים, ואני אגיד לך תוך שנייה מי יכול להיות הפרזנטור. בוא נתחיל. סוכר? סוכר. סוכר מגיע מקנה סוכר. קנה סוכר גדלים ליד נחל, מי מתרחצים בנחל? ססי קשת ויונה אליאן. שני פרזנטורים. הלאה, תן לי עוד אחד. את מרגישה שאנשים יכולים לנצל את התמימות שלך ברגע הזה שאת צעירה בשביל לפרסם דברים שאת לא מאמינה בהם? אני חושבת שצריך להיות זהירים. צריך להיות זהירים? כן. כי לי זה קרה. חשמל זה טוב, חשמל זה כיף, חשמל כדאי לכם להשתמל. מיכאל, אתה מאוד מזוהה עם מותג שוקו, שמטעמי רגולציה כמובן אסור לנו לנקוב בשם המפורש. זה כמו יהובה. אם תוכל במהלך הרעיון להשתמש במקום במילה ההיא האסורה, במילה קרק. יש לך תעודת פרסומאי? אין תעודה כזו. אין כזו. אין כזו תעודה. בוודאי שיש, אם אתה... אין זו תעודה. לומד בקריאה האקדמית או נו, אז אתה בסופו של דבר, יש לך תעודה. אוקיי. פרזנטורים. איך התחברת לקרק? אני אוהב קרק מאז שאני ילד. אמא שלי נתנה לי קרק בבוקר. אז בעצם אפילו לפני שפנו אליך מחברת הקרק, אחת הגדולות בארץ, כבר צרכת ואהבת קרק. כן, זה הרבה זיכרונות של ילדות. סבתא. אם הייתי שואל אותך מה ישראלי בעיניך? קרק, בטח, בטח. איזה פרזנטור היית מלהק למוצר? צינור אלומיניום. יויכין פרידלנדר. ג'וני דפ. ג'וני דפ, יפה. אבל התשובה הנכונה היא גילת אנקורי. חיידק הבולה. איה קורם. זה הדבר הכי מעליב שאמרו על איה קורם בחיים שלה. גם נגעל ממך וגם מתרשם ממך. אני מניח שזה הקסם שלך. אבל התשובה האמיתית היא דני דנון. פרזנטורים. האם זה מקרין על הבן אדם איזה מוצר הוא מפרסם? תגיד לי אתה. אפונים, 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 אפונים. איזה מוצר לא היית מוכנה להיות הפרזנטורית שלו בשום פנים ואופן? זה כל הזמן שיש לנו להיום, אז תודה רבה לך שבאת. אם אתם רוצים לדעת עוד על עולם הפרסום, אז תיכנסו לוויקיפדיה, יש שם הכל. באמת, אל תהיו פריירים, אני הכרתי שם את אשתי. חשמל זה טוב, חשמל זה כיף, חשמל כדאי לכם.